בחרתי לקחת עצמי בידיים, חייב להתחיל לרוץ. אז אני אצור בסופר פארם, לשניים במסלול שלי. הרוקח ישאל אותי קצת על הרגלים שלי, ימליץ לי כמה תוספי תזונה, ויטמינים, וגם יזרוק טיפ לדיאטה. אני אקנה גם חטיף אנרגיה, בשביל הכושר, ותחבושת אלסטית בשביל הרושם, ודרך החוץ אני אפגוש את האקסיט. נגלה שאני חייב לרוץ. חייב לרוץ! סופר פארם, כבר מרגישים יותר טוב.